וגם מנדל צווינגי ופושקש משחקים בכדורגל כאן אצלנו במגרש. הם גרשו משם את נוח, לא עזרו את צעקו. הוא נתפוס אותם בכוח ונתקל להם הכל. לך ותקרא ותביא את החבר'ה לכאן. צ'וץ' נסע לכפר סבא. לך ותקרא ותביא את החבר'ה לכאן. עוזי מפחד מאבא. לך ותקרא להג'ים ואודי, ארלב ושמעון רודי. לך ותקרא ותביא את החבר'ה לכאן. נו שיבואו. תביט ותראה איך שהם הורסים מגרש. צ'וץ' נסע לכפר סבא. תביט ותראה איך שהם הורסים מגרש. עוזי מפחד מאבא. הסתכל עליו על מנדל לא מכניס אפילו פנדל. תביט ותראה איך שהם הורסים מגרש. נו שיבואו. איך שהם חטפו לפני חודשיים, שמע זאת הייתה יופי של פצצה. השמן קיבל פנסים בעיניים, ועד היום האף שלו נפוח כמו קציצה. לך ותקרא ותביא את החבר'ה לכאן. היי זה היה משגע. לך ותקרא ותביא את החבר'ה לכאן. מה אתה יודע? לך ותקרא להג'ים ואודי, ארלב ושמעון רודי. לך ותקרא ותביא את החבר'ה לכאן. לך ותקרא. לך ותקרא. לך ותקרא לג'ינג'י צבי. ויוסיף לי כמו איש השמיר. ולגפיר. ורפינות שיש לו דוד ואין חרות. שם טוב מאוד. לאורי קפיץ. לראובן שפריץ. לך ותביא אותם לכאן. כאן, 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 כאן. אנדנטינו. סופה לקטינו. סופה לקטיקטו. אליק בליק. בום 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 בום. 1, 2, 3 אלרי. 4, 5, 6, אלרי. 7, 8, 9, אלרי. 10. אלרי. 1, 2, 3. איפה החבר'ה? הלכו לים. תן סיגרה תהיה בן אדם. איפה דן? הלך לגן. איפה חנה? תגיד מה? מה? תפוח אדמה. תגיד איפה? איפה? בחיפה. תגיד עין. עין. שמע, ראיתי איך שגילה מקצרת חצאית בחיי שהיא התחילה להתלבש כמו דוגמנית. זה מפני שהיא אוהבת את גיורא המדריך. על ידו היא מסתובבת אם צריך או לא צריך. לא רוצים לישון, רוצים להשתגע, אבל לא רוצים כאלה מין בנות. לא רוצים לישון, רוצים להשתגע, ולא רוצים בנות מחורבנות. את החבר'ה היא שוכחת, רק עם הגדולים תצא. מלפנים היא מתפתחת, היא לובשת כבר את זה. כל היום היא מצוברחת, מחמיצה את הפנים, מסובבת את התחת ושונאת את הבנים. לא רוצים לישון, רוצים להשתגע, תשמע מה שאבי אתמול אמר. לא רוצים לישון, רוצים להשתגע, שכל הבחורות אותו דבר. לא רוצים יותר לשמוע על בגדים ותסרוקות. לכולן חסר קצת מוח וכולן מפונדרקות. כל הדבורות והחנות הן יודעות רק לרחל. נא עזוב את הבננות שילכו לעזאזל. לא רוצים לישון, רוצים להשתגע, שכל האנשים לרחוב יצאו. לא רוצים לישון, רוצים להשתגע, רוצים שהבנות יתפוצצו. הודי הודי כושי כושי, בוא תיתן לי 10 גרוש. איזה מין טיפוס זה צבי, כל היום הוא מעתיק. מי ראה את שימאלה? הוא הלך עם אימאלה. היא אמרה לו בקבוץ וציק תקבל זריקה ותוסיק. אלא אדם קוראים פה מה? אלא איש הגברת אני לקח את הקלמר ומשחם מחברת. ומי קיבל בלתי מספיק? דני זיידל הצדיק קמץ פתח ומפיק. לא עזרו הפי לשתיק. רפירות! לא, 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 לא.
שירלי טמפל. מרקו פולו. לדגול! יש אח גדול! תביטו מחזה, השמן והרזה, לאחד כזה חזה, השני רזה כזה. לא רוצים לישון, רוצים להשתגע. רגל, יד ויד, בואו נרקוד ריקוד נחמד. לא רוצים לישון, רוצים להשתגע. הסומניה אבודניה, בוא נרקוד עם דודה פניה. לא רוצים לישון, רוצים להשתגע. קפץ כמו סוס, קפץ כמו רוח, אל תקפץ כמו נוד נפוח. לא רוצים לישון, רוצים להשתגע. לכו למשטרה, להגיש תלונה. לא רוצים לישון, רוצים להשתגע. אנחנו נפוצץ את השכונה. Wop bam balloon bam blam bam bam to the boot, oh rude, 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 to the boot, oh rude. Oh wop bam balloon bam blam bam bam. I got a girl named Sue. She knows just what to do. I got a girl named Sue. She knows just what to do. She rock to the east, she rock to the west, but she's the gal that I love best. To the booty, oh Rudy, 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 to the booty, oh Rudy. Oh wop bop balloon bop bum bum bum. I got a gal named Daisy. She almost drive me crazy. Got a gal named Daisy. She almost drive me crazy. She knows how to love me, yes indeed. Boy, you don't know what she do to me. To the booty, oh Rudy, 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 to the booty, oh Rudy. Wop wop bop. Got a gal named Daisy. She almost drive me crazy. Got a gal named Daisy. She almost drive me crazy. She knows how to love me, yes indeed. Boy, you don't know what she do to me. To the booty, oh Rudy, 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 to the booty, oh Rudy. Oh wop bop balloon bop bam boom.